עורך הדין איתמר בן גביר, שלום לך. מה, רגע, דיברתם על כוכבים? אני פעם הייתי כוכב בכדורגל. כשהייתי צעיר, שיחקתי בביתר ירושלים, ואמרו, אני הכוכב, אבל אתם יודעים, כוכבים נופלים. טוב, בוא נחזור לעניינים רציניים. אנחנו השעה עכשיו 11, יש עוד 11 שעות עד לסגירת הרשימות. איך אתה מעריך שכל הסיפור הזה יסתיים? תראו, כרגע, כמו שזה נראה, הולכות להיות שתי רשימות. רשימה של בנט, שקד וסמוטריץ' ורשימה שלנו, של הבית היהודי ועוצמה יהודית, יחד עם שר הבק, ואני מקווה שעוד שמות נוספים. אני חושב שבנט עשה במועד א' טעות גדולה, שהביאה פשוט לאיזושהי פגיעה ממשלת הימין, ובאפשרות להקים בכלל ממשלת ימין. סמוטריץ' עשה גם טעות במהלך הזה שהוא עשה עם בנט, אבל איך אומרים? ותגיד, מה איתך? מה אם לקחת אחריות? אולי אתה עכשיו, כמו שגורמים שונים מרמזים, אולי כדאי שפשוט לא תרוץ, תיתן לרפי פרץ להתאחד עם הימין החדש וסמוטריץ' ותשב בצד בבחירות האלה. הבנתי, תראי, אני מזכיר לכם שבמועד ב', הרי כל הטענה הייתה, למה אתה לא מתאחד? למה אתה לא מתחבר? אז כשאני מתחבר, אז פתאום אומרים, רגע, למה הוא בכלל מתחבר? הוא לא צריך להיות איתנו. אז צריך להחליט אם רוצים אותי בפנים או רוצים אותי בחוץ. על מה שבטוח, שאיתמר בן גביר לא מייצג את עצמו. איתמר בן גביר מייצג תנועה גדולה, 84,000 קולות. ראש הממשלה נתניהו מבין שה-84,000 קולות האלה, הם אלה שיכולים להיות ההבדל בין ממשלת ימין לממשלת שמאל. ולכן מעבר להכזבה שיש לי מבנט ומסמוטריץ', צריך לומר את האמת ולומר אותה בצורה הכי ישרה. אין אופציה כזאת שתוקם ממשלת ימין בלי עוצמה יהודית. ולכן החיבור שעשינו עם הרב רפי הוא חיבור חשוב, חיבור חזק. אני לא פסלתי חיבור גדול, אני לא פסלתי רשימה גדולה. לצערי, יש מי שפוסל את זה. אתה ברשימה גדולה, איתמר, אתה ברשימה גדולה מוכן לזוז אחורה, מה שנקרא, במיקומים? אני, תאמינו לי, שאת כל הוויתורים שלי כבר עשיתי, וגם בהסכם עם הרב רפי פרץ, אני יכולתי לבוא ולהגיד, אנחנו יותר גדולים מסמוטריץ', מגיע לנו את המקום השני, ולא את המקום השלישי, ולמרות זאת, נתנו לסמוטריץ' וחיכנו, ונתנו לו מקום. אז למה הוא לא בא? למה הוא לא בא? וכן הלאה. הרי באידיאולוגית, לפחות כך נדמה, סמוטריץ' קרוב יותר לאיתמר בן גביר ורפי פרץ, משקרוב לנפתלי בנט ואילת שקד. אתה צודק, וצריך להוסיף לזה שהמסע ומתן פוצץ, התפוצץ שם על מקומות, מאוד הכזב אותי שם, ש... איזה מקומות? על איזה מקום הוא התעקש? דיברו שם על מקום הרביעי ברוטציה, סמוטריץ' רצה שהרביעי יהיה שלו. אבל הוא טוען שזה לא בגלל זה, הוא טוען שזה בגלל כל המכות שראינו בישיבת ועידת הבית היהודי. עכשיו זה המכות, כל רגע יש תירוץ אחר. בוא, אני לא רוצה להיכנס כאן, באמת, אני... יש לי אכזבה גם מסמוטריץ', צריך לזכור, שוב עוד פעם, בפעם הקודמת אתם זוכרים את כל הקמפיין שהוא עשה. איתמר תבוא, איתמר תבוא, איתמר אנחנו רוצים אותך, אנחנו עוצמה אתם חלק מאיתנו. מה קרה פתאום? מה קרה פתאום? אבל ההתנהלות הזאת, אני אומר שוב, מביאה אותנו למצב שיהיו שתי רשימות. אני מאחל לסמוטריץ' ובנט באמת הצלחה. מקווה שהם יעברו את אחוז החסימה. ולגבי הרשימה שלנו, אני מאמין שהחיבור הזה בין הבית היהודי לבינינו, זה חיבור מנצח. אם ראש הממשלה יפטר את נפתלי בנט מתפקיד שר הביטחון, בעקבות אי החיבור הזה, אתה חושב שזה מעשה נכון? אני לא מתעסק ומתערב בהחלטות של ראש הממשלה, אבל אני יכול להגיד דבר אחד. ראש הממשלה הוא אדם חכם מאוד. ראש הממשלה יודע מה צריך לעשות כאן כדי לגרום לגוש 61, ולא סתם ראש הממשלה וסביבתו מאוד מאוד מאוכזבת. הם רצו חיבור גדול, ואני חושב שחיבור גדול יכל היה לתרום ולעזור. תראו, אם סמוטריץ' הרי הולך איתנו, אני לא מכחד, כן, אם סמוטריץ' הולך איתנו, אז אני רוצה כאן משהו מאוד מאוד טבעי. משהו מאוד מאוד טבעי. בנט ושקד היו פונים לכחול לבן, היו פונים למחוזבי ליברמן. כן, זה ברור, אבל רגע, איתה מה, אני אבל רוצה ש... ואנחנו היו פונים לציונות הדתית ולפריפריה. שאלה אחרונה. אלכס אמרה בפתיחה, 11 שעות, לסגירת הרשימות, להערכתך, ואתה מכיר את הדברים האלה טוב מכולם, היית בזה כבר בפעם השלישית ברציפות, יש עוד צ'אנס לאחד את הרשימות, או שזה גמור? להגיד גמור, שום דבר לא גמור. תמיד כל עוד הנר דולק אפשר לתקן, אבל אני כן אומר,
שלהערכתי, כפי שזה מסתמן כרגע, ירוצו שתי רשימות, רשימה אחת שאותה יוביל הרב רפי פרץ, רשימה אחת שאותה יוביל נפתלי בנט, רשימה שלנו היא הבית היהודי ועוצמה יהודית. אני מקווה עוד פעם שהרשימה שלנו יכולה, הפוטנציאל שלה זה באמת לפנות לא רק לציונות הדתית, אלא לפריפריה, להערות, להערות הפיתוח, לשכונות, ואני מאמין שאנחנו יכולים לבוא עם בשורה גדולה לעם ישראל. איתמר בן גביר, תודה לך בשלב הזה. שלום, שלום.